טוב, אז היה לי הערה שזה לא המדינה שלי, ובלה בלה בלה, אין לי כוח לפוליטיקה היום. הגברת הזאת הולכת לחוף הדתיים כל הזמן. אז היום היה לי נאום איזה דתייה שהיא מחפשת גדושה. לא, היא מחפשת דג מת. הבעיה היא בדת, דת זה דבר מאוד בריא לנפש לדעתי. כל הקטע של דת זה אנשים עומדים ביחד ומתפללים ושרים, זה דבר ממש טוב. וברגע שזה נהיה רעיונות כאלה מטורללים, כמו שהכלבה שלי מחפשת קדושה, ומצד שני היא חיה טמאה, כאילו סליחה, כאילו הקדוש ברוך הוא ברא דברים טמאים ודברים קדושים, וכל הקטע הזה קצת מבלבל אותי. אני חושבת שיש ניצוץ אלוהי בכל דבר חי. זה השקפת חיים שלי שמושפעת מהפילוסופיה של המזרח, כי אני מושפעת מדברים שונים, נכון. אני לא חושבת שהכלבה שלי הלכה לחוף הדתיים בגלל שהיא מחפשת קדושה. היא הלכה כי יש שם דג מת, והיא נמשכת לאוכל, ויש שם שקט. הבעיה היא שמכניסים לאנשים כל מיני רעיונות מטורללים על מה שזה קדוש, מה שזה תמה. די, זה לא טוב. כל ההפרדות האלה עושות לנו בעיה. אני בעד אחדות אחת, ולראות את הדברים כמו שהם, ולא לבלבל לאנשים את המוח. כל מיני רעיונות מטורללים. זה טוב שיש תקסים, אנשים צריכים את התקסים, אנשים צריכים גבולות. אבל בין הגבול ובין לתרלל לאנשים את המוח על מה הקדוש ומה תמה, זה קצת בעייתי בעיניי. חוץ מזה, מי החליט שאתם יודעים מה קורה? מי החליט? מי החליט? אני לא בעד שנאת דתיים, אבל אני בעד לכבד כל אחד שכבד אחד את השני. והבחירות האחרונות, אני עשיתי בחירה בשביל הרע במיעוטו, שיהיה ברור. אני לא חושבת שזה טוב שאין הפרדה בין דת למדינה. מצד אחד מפרידים נשים וגברים, קדוש ותמר, מצד שני לא מפרידים דת ומדינה. למה לא? למה לא? למה בן אדם צריך להתחתן בטקס דתי? למה קופים דת? למה שזה לא יהיה בחירה של בן אדם? למה שאני לא אוכל לבחור? כל היופי בתל אביב זה שאפשר לבחור. אתה יכול לבחור ללכת לבית כנסת או ללכת ל... לא יודעת מה לעשות, למסעדה. כל אחד שיבחר את הבחירות שלו, זה הנקודה. ולא לכפות על אנשים בחירות שלא מתאימות לו. כל אחד שימצא את הדרך שלו ואת השביל שלו בחיים. זו דעתי, דעתי בלבד. וזהו. שלום לכולם.